ישיבת עבדי השם מיועדת לבחורים שרוצים לשלב לימוד תורה ועבודה, על מנת שהלימוד תורה וגם העבודה יהיו בצורה מאוזנת ונכונה. הרבה יותר מישיבה זה משפחה לפני הכל, זה בית, זה מקום באמת שנותן הכל, את כל הכלים. הישיבה הזאת היא בעצם משהו שהוא הרבה יותר מישיבה. באמת זו ישיבה שעושים בה מעשים, לא סתם מדברים. באמת זה לא רק ישיבה, זה גם בית, זה המקום שבו אנחנו חיים. ברגע שיהיה לנו את הכוח, מה שנקרא הגשמי, נוכל להיות כולנו ב100% בשביל הבחורים. ככה נוכל בעצם לעזור להם לגדול ולהצליח בכל השאיפות שלהם, בתורה, בשאר הדברים ביום, ולבנות אותם כדי שהם יהיו מוכנים לחיים ולעשות את הדברים שהם רוצים בצורה הנכונה. כי נכון שלומדים פה תורה וזה כביכול ישיבה, אבל זה הרבה יותר מזה. המקום פה הוא בעצם משפחה, זה מקום בעצם שחיים בו ביחד, וכולם אחים פה אחד של השני. אני צריך בעצם שאנשים יבינו את המקום שלי, שאני נמצא בו, כמה חשוב לי ולנו בסך הכללי התורה, הרוחניות, ובשביל שהרוחניות תהיה במקסימום שיכול להיות, צריך גם שיהיה את הגשמיות. הישיבה שלנו כרגע נמצאת במצב כלכלי טיפה קשה. ונכון לרגע זה, הישיבה ברוך השם מתפקדת, אבל כמו שנאמר, אם אין קמח אין תורה, ואנחנו נמצאים כרגע במצב שאנחנו לא רוצים להיות בו, אבל אנחנו חייבים לבקש את עזרת הציבור בהחזקת הישיבה. אשמח מאוד אם תוכלו לתרום לנו, כדי שהישיבה תוכל באמת להתקיים, כי זה באמת הבית של כולנו, כי בלי זה אני לא חושב שנוכל להמשיך לאנשהו מפה. בשביל זה אנחנו פונים ומבקשים מהאנשים שמי שיכול לעזור לתרום לנו, ולהמשיך את הקיום של הישיבה, שנוכל להוציא מפה בחורים באמת מוצלחים ואיכותיים. אנחנו מאוד נשמח. אני פונה אליכם, אנחנו צריכים אתכם איתנו ואת העזרה שלכם כדי שבעצם באמת יהיה לנו את הכוח לתת להם את הכל, וכדי שנוכל באמת לתת את הדברים החיים אנחנו צריכים את הפן הגשמי. אז לכן אני חייב לפנות אליכם ולבקש עזרה מכל מי שרואה את זה, לעזור לנו בהחזקת הישיבה, כי זה משהו שאנחנו חייבים אותו כדי להשאיר את הבית הזה קיים, שיעזור לעוד הרבה מאוד בחורים ועוד הרבה מאוד מבני המשפחה שלנו.